מי יודע לספור את חמש? אני. אתה יודע? כמה דגים יש כאן? חמש. חמישה דגים, נכון? חמישה דגים צללו בים. אחד. אחד שחה. ארבע, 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 ארבע. נשארו ארבעה דגים, נכון? ארבעה דגים צללו בים. נכון, הפעם זה סלוף. אחד שחה ונעלם. תלם, נשארו שלושה דגים. נכון, דסה זה סטיים. שלושה דגים צללו בים. אחד שחה ונעלם. ותלם. כמה נותרו לנו? סטיים. שני דגים, נכון? שני דגים צללו בים. אחד שחה ונעלם. ואחד. נותר לנו דג אחד, נכון. דג אחד צלה לבד. ואפס. שחה בים ונעלם. אפס. אפס. דגים נותרו לנו. איזה יופי. אי. וזה הסוף. לא? אתה יודע לספור את חמש? כן. ספור. אחת. לא, תקרי. ארבע. שבע. לא, אחד. תשע. אחד, שתיים. לא. אחד, שתיים, שלוש, ארבע.